is Drivers of the High Line semi-final one. 3, 2, 1, go! Miska! Aby sa akým sa spoločným rokovým, že svojne pamieš, Labrit Haduma. Das ist mal noch schon. Sterben mit Hotel in die Zuhut, hier war ich mal Steinefis. Ich hatte mir das Regen an, wie ich hier bin. Die war ich mir bis hier, ich sage mir, wie du mit der Duma. Ich schiebe mich am Ende, ich schiebe mich am Ende, mit der Duma. Ich mag es an Kachol, wie ich hier bin. השוקרים בכחול, הם רוצים נקודות, הם לא רוצים להפסיד את המשחק, אבל הם מחטיאים! קדימה ברית כחולה! 85-35 לברית האדומה! חצי גמר ראשון, משחק מספר 1, מסגר לא עוצרים! עוד 10 נקודות! עמק חפר, עמק חפר, מכוון! עמק חפר, אני רואה כאן סל כחול! בינתיים מסגר, עוד כדור אדום בדרך לעוד 10 נקודות לברית האדומה! 5-1-3-5 מנסים להפריע, נראה שבין עדיין לא מצליחים, אבל מסגב שומרים, לא הולכים לנקודה אחת. בינתיים שני רובוטים חולים, נראים תקועים, משהו שם לא עובד. הג'וקר מתעורר לחיים, אבל הוא ריח לו הכדור. מסגב כבר עם עוד כדור, אדון, 96-35, נותרו כאן 30 שניות. זה נראה שזה הולך להיות אדום. התנגשות קשה, מסגב ויהוד. מסגב, יש. 97-36, 15 שניות, זה הולך לכיוון האדומים, לאט לאט. 7 שניות, זה הולך להיות אדום. 5, 4, 3, 2, 1, מסכם!